תת-אלוף במילואים אמיר אביבי, יושב ראש תנועת הביטחוניסטים, מצטרף אלינו. אמיר, שלום לך. שלום רב. אמיר, אז אנחנו בעוד יום קשה מאוד בצפון, ממתינים עכשיו לדברים של נסראללה בעוד קצת יותר מ-20 דקות. ממתינים גם לתגובה האיראנית. תובנות שלך, לאן פני הדברים ביממה הזאת? תראה, הגנרל ג'ורג' פטון אמר, אם אינך בטוח מה לעשות, תקוף. זה מה שצריך לעשות. ואני חושב שלחכות שיתקפו אותנו זה לא חכם. כן. אנחנו צריכים להיות בעלי היוזמה, אנחנו לא צריכים לחכות שיתקפו אותנו, אנחנו במלחמה כבר 10 חודשים, והגענו לצומת אסטרטגית שבפעם הראשונה אנחנו יכולים להחליט לשנות את האסטרטגיה שאיתה יצאנו לדרך, שהיא מתקפה בעזה ובגננה בשאר הגזרות, ולהעביר את כובד המשקל לצפון. אני לא חושב שיש לנו ברירה. ואם נחכה, אנחנו נחטוף ונחטוף חזק, וצריך להיות פרואקטיביים. פיקוד צפון מוכן, התכוננו, יש תוכניות, צריך אנשים שיקבלו החלטות, יש קבינט. אני מצפה שיקבלו החלטות. אז יגידו לך מקבלי החלטות, תת-אלוף אביבי, אנחנו תוקפים גם תוקפים. הנה, חיסלנו שורה של בכירים של חיזבאללה ביממות האחרונות, ודאי וודאי כאשר אנחנו מדברים על אותו חיסול של שני בכירים. אז הדברים האלה מתבצעים, אולי לא באופן, בהיקף שהיינו רוצים לראות, אבל כן, קורים דברים. זה ממש, אבל ממש, ממש לא מה שאני מדבר עליו. Mm-hmm. אני מדבר על מתקפה כוללת, על חיזבאללה, על כל מערכיו. כנ"ל, אם אנחנו רואים התארגנות לירי מאיראן, לא מחכים. אתה לא מחכה שירו עליך מאות טילים. אתה צריך להיות פרואקטיבי. ובסוף ההחלטות האלה יושבות לפתחו של הקבינט. יש את הצבא. אמר הרמטכ"ל, ואמר בצדק, כשהוא ביקר בצפון, אנחנו לא יכולים שישי באוקטובר, לא נחזור לשישי באוקטובר בצפון. אוקיי? אמרתם. עכשיו עד העת לעשות. אבל מה אתה אומר, במקרה כזה, תת-אלוף אביבי, לעולם? אם אנחנו נצא באיזושהי מתקפה מקדימה נגד איראן, יאמרו לישראל, הנה אתם, אתם אלה מחרחרי המלחמה באזור. לא תקפו אתכם ואתם התחלטתם לתקוף את איראן. לא יודע, הפעם האחרונה שבדקתי, יש לנו 80,000 איש מפונים. רק עכשיו נפצעו 18 ילדים. אני לא מבין על מה זה אנחנו. אנחנו כבר 10 חודשים במלחמה. ואנחנו צריכים להחזיר את התושבים שלנו בבטחה לצפון. הם לא יכולים לחזור בלי שנטפל באיום הזה, בלי שנשיג את חיזבאללה מדרום לבנון, בלי שנקה אותו על כל המערכיו. איראן אמרו שהם הולכים לראות, אז מה יש לנו להסביר פה? דובר קודם על זה שזה באמת דומה קצת לתקופת ההמתנה, נכון? וכשעשינו מה שהיינו צריכים לעשות בששת הימים, הפכנו לגיבורי העולם. העולם רוצה גיבורים, הוא לא רוצה הססנים, הוא לא רוצה חלשים, הוא הולך עם הגיבורים. ואנחנו צריכים להיות היוזמים, אנחנו צריכים להיות החזקים, אנחנו צריכים להיות אלה שמכתיבים את הקצב וקובעים את העובדות בשטח. זה רק יחזק את מעמדנו הבינלאומי, זה לא יחליש אותנו. Okay. אני רוצה, תת-אלוף אביבי, לגעת איתך בעוד כמה מוקדים שמאתגרים מאוד את צה"ל ואת כוחות הביטחון שלנו בימים האלה, ואנחנו רואים את מה שקורה ביהודה ושומרון בימים האחרונים, במוקד היום הזה, כמו במוקד הימים האחרונים, העיר ג'נין, והניסיונות שלנו למנוע הוצאה של פיגועים שם, אבל כן שינוי בדפוס הפעולה של צה"ל. כלומר, גם היום זיהוי של חוליות מחבלים מהאוויר, תקיפה מהאוויר, לא עוד סיכון מיותר של הכוחות שלנו מהקרקע. יש מאמץ איראני אדיר להזרים כספים, ידע, יכולות, הברחות דרך ירדן ליהודה ושומרון על מנת לחמש את גופי הטרור שם. וצה"ל פועל בצורה מאוד התקפית. מ-7 באוקטובר מעל 4,200 עצורים, הרבה מאוד הרוגים, פועלים בצורה התקפית, וטוב מאוד שמנצלים את היכולות האוויריות. עשו את זה דרך אגב מההתחלה, מ-7 באוקטובר התחילו באופן הרבה יותר משמעותי להפעיל את חיל האוויר, גם מטוסים וגם יכולות אחרות. וצריך להמשיך עם זה, וצריך לסכל את הטרור, לא לאפשר לזירה הזאת להתפתח לאיזשהו משהו שהוא מעבר למה שאנחנו מתמודדים איתו כרגע. כן. אני חושב שפיקוד המרכז, מאז השבעה באוקטובר, בסך הכל נותן לישראל את השקט היחסי שהמדינה צריכה מהזירה הזאת.
תת-אלוף אביבי, בעניין עזה, הציר של ציר פילדלפיה מדובר, ראינו את התמונות שהגיעו משם בתחילת השבוע של אותן מנהרות ענק, והשאלה, אולי עדיין שאלה מבחינת חלק מהגורמים של שהייה שלנו שם בשטח והצורך להיות שם, אפרופו כל הדיון שיש בסוגיה הזו במסגרת המסע ומתן להשבת חטופים. תראה, עוד אפילו לא סיימו לחשוף את כל המנהרות. יש שם מנהרות ענק. כל היכולות שיש בעזה, למעשה הגיעו מסיני לתוך הרצועה, המון המון אמל"ח תקני, וגם חלקי חילוף ואמצעים ודאטה סנטרים. הכל נכנס דרך סיני. יש כרגע, כמו שאנחנו מדברים, כמויות אדירות של תחמושת, חומר נפץ שמחכים בסיני, כולל פעילים להיכנס פנימה. אנחנו לא יכולים לצאת משם. וברור שאנחנו לא יכולים לשים את מבטחנו על המצרים, ואין שום טכנולוגיה שיכולה למנוע הברחות. וגם כשמדברים על איזה טכנולוגיה מתחת לקרקע, חלק גדול מהברחות היו מעל הקרקע, היו בכלל דרך מעבר רפיח. אין דרך להתנתק יותר מפילדלפי, צריך להבין את זה. אנחנו צריכים שם כוח קבוע, אנחנו צריכים לחסל את כל פרויקט המנהרות. כן, אנחנו צריכים להשקיע שם בטכנולוגיות, אבל זה מגובה חיילים. גם בשאר גבול מצרים, יש לנו גדר מאוד טכנולוגית, יש לנו אמצעי איסוף, יש לנו מקמים. אני לא רואה שמישהו חושב לקחת את החטיבה המרחבית לאורך גבול מצרים ולהגיד לא צריך שם את החיילים, בוא נסתדר עם טכנולוגיה. מי שחושב שאפשר להסתדר עם טכנולוגיה, שיעשה את זה קודם שם. בוא נראה איך זה עובד. תת אלוף במילואים אמיר אביבי, יושב ראש תנועת הביטחוניסטים. אמיר, תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה רבה לך. תודה רבה.